ליאורה גדלה בבית ירושלמי, בית מלא ציונות, משפחה מאוד שורשית, משפחה מאוד אוהבת ומחבקת. אלי הייתה ספורטאית, אלי הייתה בצופים. נדמה לי שהייתה אחת הבחורות הבולטות במחזור שלה. היא הייתה מין מגנט חברתי. היא הייתה מאוד יפה. הכרנו בעבודה במשרד החוץ, מחלקת הקשר של משרד החוץ, ובאוגוסט 76 התחתנו. וב-78 יצאנו לשליחות הראשונה שלנו בוושינגטון. אליאורה הייתה בעלת אופי מאוד מיוחד. מאוד מאוד מיוחד. ושמע, הכרתי הרבה גברים ונשים בחיים שלי. מעט הכרתי כמו אליאורה. היה לה הבנה פוליטית גדולה מאוד, הבנה תקשורתית גדולה מאוד, שכל חריף, תמיד עשתה את העבודה ברוח טובה, תמיד עם חיוך ותמיד בהצלחה מרובה. לא הייתי צריך להתערב אף פעם במה שהיא עשתה. לצד העבודה והמשימות והתפקידים המקצועיים, היו לנו חיים מאוד מעניינים, שילוב מאוד יפה של האישי ושל המקצועי, ושם נולדו לנו שני ילדינו הגדולים. בבית מלא מלא זיכרונות. גם היא הייתה כותבת מחברות שלמות, יש פה מחברות עם שירים שהיא אהבה, והיא הייתה כותבת סרטים שהיא אהבה, כזה חברויות ודברים של גילי התבגרות, שמספרת על החיים שלה, אני חושבת שכולנו קראנו אותם באיזשהו שלב. כאיזושהי דרך להכיר בעצם. באמת קשה להפריד בין דברים שהם זיכרונות לדברים של תמונות, זאת אומרת, מה ראיתי בתמונות או בווידאו לבין מה שאני זוכרת באמת. לא היינו במודעות שצריך לאסוף זיכרונות בתור ילדים. 10/7/89 בדרך לבואנוס איירס, 10 ימים נוסטלגיה בארצות הברית. עם 4 ילדים פלוס בטן, נסענו לחפש איפה היינו ולהראות לאריאל ומאיה איפה הם נולדו. אני עם רגל מנוטרלת, בנעלי בית וכל הדרדסים מאחורינו. העולם בעיניים חדשות. יצאנו לדרכנו לבואנוס איירס, דרך ארוכה מאוד לבואנוס איירס, עם ילדה חמישית בבטן. השליחות בבואנוס איירס הייתה מאוד מעניינת. אלי הייתה אחראית על תחנת הקשר של השגרירות. אלי מאוד אהבה את בואנוס איירס. זו עיר מאוד חיה, תוססת. אלי הייתה בפירוש חיה חברתית. גם מבחינת חלוקת הקשר וגם מבחינת חלוקת הזמן, היא תמיד הייתה שם לכל דבר ועניין, כולל החברים שלנו, כולל היציאות בערבים, כולל המחויבויות שהיו לנו כדיפלומטים. את כל זה הייתה ממש אשפית בלעשות את זה. אלי הייתה חברה במקהלת השגרירות. וזה משהו שמאוד מרגש אותי כל פעם שאני חושב על זה. השיא של המקהלה היה בערב יום הזיכרון לחללי צה"ל. והשירים האלה מהדהדים עד היום. כשאני שומע שירים מסוימים, אני אומר, היי, זה שירים של המקהלה שאלי הייתה חברה בה. אם היית מדבר עם אלי, לא היית עוברת דקה. אלי הייתה נותנת לך להבין כבן שיח שיש לה 5 ילדים. הייתה גאווה גדולה. בשנה האחרונה, לפני האסון, עשינו מלא טיולים. זה חלק מהזיכרונות שנשארו. אני רוצה שהשנה האחרונה מתועדת ויש משהו חי, זיכרון. עוד משהו נשאר שם. משהו תמיד נשאר בארגנטינה. בואנוס איירס יודעת להפיק ימים מקסימים. וזה היה אחד מהימים האלה. נסענו לעבודה, רגיל לגמרי. אנחנו מדברים על שעת צהריים. התחלתי איזושהי ישיבה בעמידה עם מנהלת החשבונות של השגרירות, וברגע מסוים היה פצוץ. אבל אני לא זוכר ששמעתי אותו. אני שמעתי את השקט שאחרי. ואחריו, תוהו ובוהו. ואלי הייתה מסתבר בין ההריסות.
שלך, אלי. וזאת הייתה הטרגדיה שמלווה אותנו עד היום. אישה מדהימה, אימא, למופת לחמשת ילדיה, חמשת ילדינו. אני חושבת שהרבה מאוד ממה שקיבלנו וממי שאנחנו, אני אדבר על עצמי, ממי שאני, כן מושפע ממי שהיא הייתה כבן אדם, לא ממה שקרה לה. באמת הערך של משפחתיות וכן של איזושהי נתינה. שמחה לחיים, נראה לי אהבה להרבה דברים בחיים, הרבה תחומי עניין. לאליאורה היו יכולים להיות חיים מלאים. לא רק חיי משפחה, גם בחיים המקצועיים. באמת נקטעה בדמי ימיה כאשר כל עתידה עוד היה לפניה. ביום שנה של 20 שנה לפיגוע, משרד החוץ ארגן טיול של כל ה... גם של הפצועים לפיגוע וגם של המשפחות. היה שם המון אהבה כלפי אמא, כלפי אבא. כל זה ממש נגע בי כמה רגע שהיה שם 20 שנה אחרי.